האדמו"ר הזקן לאירוע, אנחנו ננגן את הניגון שהוא בעצמו ניגן על מנת, ואיתו הוא יצא מבית האסורים. לניגון קוראים פדה ושלום נפשי, ואיתו אנחנו מזמינים את האדמו"ר הזקן והוא מגיע בעזרת השם. אז מעכשיו אפשר להגיד לחיים, יש משקה בפנים. לאחל מעמקי לבבי את ישיבת חברותה על כל הצוות, על כל הרמים ועל כל הנלווים, על היוזמה המיוחדת והמאוד מאוד פנימית ועמוקה שהחליטו להדפיס כאן בעירנו רעננה את ספר התניא. לא סתם בעירנו רעננה, בתוך מקום שהוא מוסד של חינוך. אין לכם מושג, אולי גם לי, איזה עניין ואיזה דבר גדול אנחנו הערב חווים. זה אחד היסודות של תורת החסידות, שמנסה להסביר לכל אחד ואחד מאיתנו שהעולם שאנחנו מסתכלים עליו זה עולם מזויף. זה לא העולם האמיתי. העולם האמיתי זה עולם שקשור ובטל לקדושה, קשור ובטל לאלוקות. ואחד ההשלכות של כך זה שמשתדלים להפיץ חסידות דרך הרדיו, דרך האינטרנט, דרך זה שבפועל מדפיסים את הקדושה בכל מקום, וככה מראים איך שבסופו של דבר החומר לא תופס מקום וכל עניינו מדפיסטניה, זה הולכים להביא לעולם עוד איזה כמה מאות טון של רחמים, של ביטול הגזרות מעם ישראל. כי התניא זה ביטול הגזרות ברחמים. שנדע רבותיי שכל שעה של תניא זה כמו אלפי שעות של ניגלה. מה שמשיג אדם בשעת פוסקים, בהרבה שעות עמל, יכול להשיג בשעה של תניא קדישא, אם הוא לומד זה נכון, באהבה ובערנות בסיום הדבקות, בכוונה לקיים את מה שהוא לומד, אז יראה רק אור מישועה. ולכן אברך אתכם, אמנה לפעלתא וישע, וזרזים מקדימים, כל מי שעושה רצון הרבה, בוודאי שעשה רצונו. הרבים יש להם טבע. קוראים לטבע הזה, אינם נשארים בעלי חוב. מה שהשקעת, אתה מקבל פי כמה וכמה. לאו דווקא בשטרות, אלא בבני ברית. מי שמובטח לו שכל בניו יהיו בריאים, 220. ובזון הרוויחה, שכל פתח אבטלה וכל פתח חתום חתימות. וחי יאריכה ומזון הרוויחה, איזה הבטחה נפלאה. הם זומנים לעשות רצון צדיק, להדפיס את ספריו של אור שבעת הימים, אור עולם. הפנים של התורה ושל חיות, העילתון של הדור הזה, מקים אותם על הגביהם ומכים אותם להתקבל במשיח ושמחה עמד. איפה נדע? פה פרח, פה.
טניה של ישיבת חברותה. זה ייחודי. זה טניה של ישיבת חברותה. אפשר להדפיס בבית דפוס 1,000 עותקים יותר, אם הולכים בבית דפוס במחיר של משלמים בשביל להביא לפה מדפיס. אבל מביאים לפה מדפיס כדי שהטניה יהיה לו חיבור למקום ולזמן הזה. ודווקא אתם, האנשים שנמצאים פה זוכים ממש שברוך השם מודפס פה ספר של קודש. וזה לא סתם ספר של קודש, זה ספר שיש בו עומק מאוד מאוד גדול של התורה הקדושה. והנה על ידי קיום הדברים הנ"ל להיות גופו נמזה ונמאס בעיניו, רק שמחתו תהיה שמחת הנפש לבדה. הרי זו דרך ישרה וקלה לבוא לידי קיום מצוות ואהבת לרעך כמוך לכל נפש בישראל, לגדול ועד קטן, כי מאחר שכבודו נמאס בתורת והנפש והרוח ושגם שכולן מתאימות ואף אחד לכולנו, ולכן כל ישראל אחים ממש. אי אפשר להיות אהבה ואחווה אמיתית ביניהם, אלא התלויה בדבר לבדה. וזהו שאומר הלל הזקן, אך קיום מצווה זו זהו כל התורה כולה. ואידך פירושהו וכולי. כי יסוד ושורש כל התורה להגביה ולהעלות הנפש על הגוף מעלה עד עיקרה ושורשה. Oh,